ושלום, ברוכים הבאים למשחק השני בין למו לאנדר טי-אקס במסגרת טורניר ה-HW Open השני איתי עמית, תודה לך עמית, שאתה איתי. שלום יוסי, שלום יוסי. ותודה ליבואנית שלנו, ספונסרית, היא גם CRG, יבואנית וגם ספונסרית. נכון, CRG יבואנית גיינוורד לארץ ול-HW Zone. וזהו, אמרתי את הדברים שלי, היה לנו משחק די מעניין, משחק קודם. כן, היה משחק מאוד מעניין, קצר אבל מעניין. אנדר טי-אקס הצליח לעשות סיג' מחוץ לרמפה, תפס את היריב שלו, את למון, יורד מהרמפה, והוא פשוט אכל שם כל כך הרבה ספלאש שכל הדברים שלו מתו. הטנקים שלו לדעתי היו עם 10 קיל ו-5 קיל, משהו כן. כזה. מטורף. משהו הזוי בשביל משחק של 6 דקות, משהו כמה שזה לא היה. זה היה 7. משהו כזה, 8. כן, ובוא נראה מה קורה פה. כן, עכשיו אנחנו בשקורס, פלו קטנה. ובקורס פוזישנס, שאתה אוהב. אני תמיד אוהב קורס. כן, עכשיו הזרקית. הפעם נראה מה... עוד פעם, אנדר הולך פה על גז לפני ברקס. וואה, טוב, הוא כנראה אוהב את הטכנולוגיה שלו. אני לא יכול להאשים אותו ליותר נשחלה של טכנולוגיה, זה מגניב. למון כנראה עדיין ממשיך באותה תכנית שהיה לו קודם, תכנית. תכנית, כן. אתה יודע שאי אפשר להגיד זנבות בלי להישמע רוסי? זנבות, נכון? וואו, זה אדיר. אתה לא מכיר את זה? לא. איזה כיף, תלמד את כולם. אני אלמד, ואתה תלמד את כל הצופים בבית. כן, למדתם, תגעתם. איך הגעת לזה? אני לא זוכר, אני לא בטוח אם אני המצאתי את זה. אוקיי. אני לא אקח את הקרדיט. יכול להיות שזה מישהו והמוח הדפוק שלי סובב את זה כלפיי. זה קורה מדי פעם. בכל מקרה זה מצחיק, יש עוד כמה מילים, אבל זנבות זה הכי חזק. אתם יודעים על זה, זנבות כזה. אתם יודעים גם מי זה זנבות. זה החבר של סוניק, לא? כן, חבר שקצת גורם לך לחשוב עוד פעם על סוניק. כן, זה נכון. למה יש לו כזה חבר מאפן? אוי, הגז השני של אנדר הרבה יותר מהיר. כן, זה מה שבאתי להגיד. עוד לפני אורביטל קומנד ולפני שהברקס לא מסתיים. זה אומר בנשיז? האמת היא שזה יכול לומר בנשיז, זה אומר הרבה טק. זה יכול להיות בנשיז, זה יכול להיות, לא יודע, זה בלו פליים הליון מטורף מהיר, זה יכול להיות הרבה דברים. אני ראיתי אפילו אנשים עושים פורש. אוי, פורש זה מגניב. האמת היא שאם אתה תופס את היריב שלך לא מוכן, פורש יכול, זה סוג של אולין שיכול לסיים את המשחק. כן. עם כמה סיבים לתקן, אני מניח. כן, כמה סיבים שמתקנים מאחורה, ו... צריך טנקים במקומים טובים או מרודרים או הרבה מאוד מרינס כדי להוריד את זה. תחשוב שבשלב ממש מוקדם של המשחק, אז פור לוקח את רוב מה שיש לטרן להציע. מה קורה פה? אנחנו רואים מרין של אנדר, שני סיבים יוצאים פה לאמצע. אוה? מה הוא עושה? אני מאמר שהוא שם שזה דאבל פרוקסי סטארפורט. דאבל פרוקסי סטארפורט? אני מאמר על זה. זה ממש נראה ככה ואני ממש אוהב את זה. אני ממש אוהב את זה, אבל... למון אמור להריח שדבר כזה מגיע, כי הוא ראה את השני גז עוד לפני ברוקס. אבל הוא הולך על הקומנד סנטר שלו ממש מהר. כן, אז זה יכול להעניש אותו, בוא נראה מה קורה פה. בינתיים אנדר טי-אקס מתחיל לבנות את הסטארפורט הראשון, הסטארפורט השני רק עכשיו הוא מתחיל לבנות אותו, קצת בדיוק, חסר לעשות משאבים את זה, ובוא נראה איך זה מתקדם, הוא ממשיך לייצר מרינס כרגע, שזה רעיון טוב. ולמון, הוא מוציא ריאקטור והרבה הליונס. ויש להם רלי פוינט הישר לכניסה לבסיס של אנדר טי-אקס. שזה יכול להיות מעניין, מה שדיברנו קודם, שזה יהיה מאוד פופולרי לאחרונם ב-TVT להוציא פשוט הרבה הליונס. תראה מה קורה, עכשיו יהיו שני הליונות לבסיס של אנדר טי-אקס. והם יכולים בכיף לעבור ולהתגנב למעלה, וקשה להתמודד עם הדבר הזה. כן, אנחנו נראה כמה נזק והצליח לעשות. הסטארפורטים עכשיו הסתיימו והטקלבים עולים להם לאט לאט. בנצ'יז יעקבו מהר, הוא צריך גם להוריד סופליי דיפו, הוא הוריד, סבבה, אוקיי. בינתיים יש פה את האליון של אנדר טי-אקס שבודק את הוואץ' טאוורס, הוא ממשיך, של הסליחה של למון, הוא ממשיך להתקדם עם האליונס שלו, ו... מה שאנדר טי-אקס עושה, הוא עושה מונקר שזה נחמד, אבל אם יהיו מספיק אליון, הם פשוט יכולים לעלות למעלה, ואז הוא נמצא בבעיה מאוד גדולה, כי הוא לא חסום באמת. כן, אבל כרגע הוא עצר את למון. כן, הוא עשה פה הוא קטן, ראה מה יש, והוא, לדעתי הוא יחזור עם עוד שני הליונס או משהו כזה. טוב, יש פה את אנדר טי-אקס שמתחיל להוציא את הבנשי הראשונה, וחוקר קלוק, ועוד מעט התחיל להוציא את השנייה? לא, הוא לא מוציא אותה, אין לו מינרלים לזה. כן, יהיה לנו כבר קצת דיטקשן, זה טרן. נראה לי שזה לא אומר שהמשחק גמור עדיין, עובדה שיהיה לו את זה. לא, ממש לא. הוא אפשר להוציא זה, הוא גם יכול... סקנים.
ללמון אין שום טקלאב, הוא לא יכול להוציא רייבן, אבל כן, יש סקנים, אפשר להוציא טורט, אין לו אינג'ינרינג ביי, נכון? לא, אין רק לו עכשיו הוא גם לא אינג'ינרינג קם ביי. קלאס שני. בוא נראה מה עושה, הוא כרגע מוציא מדבק, הוא כנראה רוצה לעשות דרופ של הליונס. יש לו וייקינגס שם שעולה למעלה, רואה הכל. הוא רואה שיש פה מעט מדי פרודקשן פסיביטיז. כן, וכנראה שהוא הולך לחפש בשאר המפה. אגב, תראה איפה אנדר טי-אקס בונה את הסופליי דיפו שלו, ראית? כן, יפה. אם כבר עושים פרוקסי, אז עד הסוף. חשב יפה. בכל מקרה, הבנשי השנייה עוד שנייה יוצאת. שנייה השנייה. בוא נראה מה קורה פה, הוא בינתיים ממשיך להוציא וייקינגס. יש להם ההליון נראה לי... דרופ עולה. רק בוא נראה את זה, כי זה זה ממש לא... הולך לקרות עכשיו. וקורים פה שני דברים במקביל, גם הבן של אנדר טי אקס שם, אבל נראה לי שזה לא מעניין את למון, הוא ממשיך עם ההליונס שלו. זה דרופ ישר לתוך המינרל ליין, וזה יכול מאוד לכאוב. זה כואב מאוד, מרין אחד של אנדר די אקס מנסה לעשות שם משהו, אבל לא יכול. עוד אליון בא ופשוט ג'י ג'י? חבל לי על הג'י ג'י. יש גם וייקינג שהורג את הביינשיז. יש שם וייקינג, אבל תחשוב ש... טוב, האמת שהיה לו הרבה סקנים, היה לו מספיק לשלושה סקנים. כן. כן, זה... בעייתי, האמת היא שיכול להיות שמה שגמר לאנדר טיוקס את המשחק זה דווקא הסטארפורטים שהוא שם פרוקסי. תחשוב שאם זה לא היה פרוקסי, אז הבן שזה היו בתוך הבסיס, היו יכולות להרוג את ההליונס האלה, והוא היה יכול לחיות איכשהו. אתה צודק. זה שהורגים לך את כל ה-SCBs זה לא אומר שאתה מת, כי יש לך מיולים. נכון. שונא למרות מיולים. שחמישה הליונס שהיו לו בתוך הבסיס, זה משהו רציני. כן, זה משהו שלא נותן לך לבנות עוד SCVים או להוריד עוד מיולים. בכל מקרה זה היה המשחק השני. 1-1 פה בסדרה בין אנדר טי אקס ללמון, שוב תודה ל-CRG ווניט גיינוורד, הספונסרית שלנו, לך, עמית? עמית? עבדתי עליך, מה גם לי מותר. ול-HW זון בכלל ולמיסטר פפו אלון בפרט, ולכם, ולהתראות.